מאמי, אתה לא מבין מה היה פה עכשיו. איפה היא? מי? איפה מיטלה? אני לא לקח אותה. אני לא יכולה לדבר. מה ג'וזף אמר לך עכשיו? דבר איתי על הזבט יתומים, מאמי, מה קרה? מה שקרה זה שירו באלונה ומיטלה נעלמה, זה מה שקרה. מה? אני לא מאמינה. את לא וגם אתה חושב שזה קשור אליי? אז לא קשור אליי. סס, לא קשור אליי, תגידי מה אתה אומר לי? אתה חושב שאני מסלף לעשות דבר כזה? אתה צחיקה אותי, אה? שר, אל תעשה לנו לעזור את הפעם. יאן, מה ג'וזף עשה פה? שר, אני אמרתי לך, הוא בא לדבר איתי על איזה בית יתומים. אין לך שקר יותר מסך מזה? שר, אני לא קשורה לזה, אני נשבעת לך. שר, שר. קשורה לזה, אני נשבעת.